מה קורה אנשים כאן היום וברוכים הבאים לעוד סרטון חדש של קלאש רואייל. והיום אנחנו פה באירוע מיוחד מאוד שלי, שאני סוף סוף אי פעם, פעם ראשונה בחיי הגעתי ל-5,000 גביעים. כמובן עדיין לא בטופ העולמי, אני צריך איזשהו 200 גביעים, אבל כרגע אני מקום שלישי בארץ, אם אני לא טועה, אני כרגע שלישי בארץ עם סכום של 5,017 גביעים. ומי ששואל, זה הדק שהגעתי איתה ל-5,000 גביעים. ועכשיו אני אראה לכם את המשחק האחרון שלי, של העלייה, ונעשה את האמת. המשחק האחרון הוא בין המשחקים הכי קלים שהיו לי בניסיון העלייה, כי הדק שלי זה סוג של קאונטר ללאבאונד, אז בכל זאת אנחנו נצפה בזה, ואני אדבר תוך כדי. אם אתם שואלים למה אני לא משחק, למה לא צילמתי את זה בלייב, זה כי אני רציתי להיות יותר מרוכז במשחק ומאשר בסרטון, כי זה משחק מאוד חשוב, אתם מבינים אותי? אוקיי, אז אנחנו כאן ומתחיל עם לאבאונד, כמובן שאני אתחיל עם פיק פוש בצד ימין, פיק פוש זה שאני שם הוג ועוד משהו קטן, זה טכנית זה יכול להיות גם מבנה, אבל זה בדרך כלל משהו קטן שידחוף את ההוג קצת הצידה, שבמקרה שלו קנון, אז הוא צריך לשים אותו בנקודה מסוימת כדי שההוג יימשך. אז כן, אז אני שמתי את ההוג, הוא שם את הלאבון, וכמובן שאני עשיתי ביותר דמג' ממנו, וככה אנחנו הגענו. ועכשיו, בשביל לא להשאיר את המגה מיניון הזה לבד, אני שם פה הוג, ורוצה לראות מה יש לו, אז כמובן יש לו ברברים, שזה קאונטר נחמד, ואם הייתי שם, תחשבו, אם הייתי שם את ההוג בצד ימין, עכשיו היו לי ברברים, 4 ברברים פול חיים מגיעים למגדל, אז זה באמת היה משנה, ובגלל זה גם רציתי לשים משהו עם המגה מיניון, שבמקרה שיש לו משהו חזק כמו ברברים לעצור הוג, אז יהיה לי מגה מיניון שיוריד להם את רוב החיים. כמו ששמתם לב, המגה מיניון הוריד ברבר וחצי, שזה מספיק אחרי זה בשביל לשים את הסקלטונים והאייספירט. אז כרגע אני נמצא בהובלה. כל פעם שאתם רואים, כל פעם שהוא שם את הלאבאון שלו, אני שם את ההוג בצד שני כדי לעשות לו לחץ ולא לתת לו להוסיף יותר מדי דברים מאחורי הלאבאון. כי אם המגה מיניון הזה יגיע מאחורי הלאבאון, זה יכול להיות די קשה לעצור את זה. כי לאבאונד בפול פוש זה יכול להיות ממש ממש מסוכן ולא כדאי לנסות להתמודד עם זה. כמו שאתם רואים כרגע, חשבתי שהפרינצס פשוט תספיק ואחרי זה נורא שלו, אז פשוט מהר שמתי שם מגה מיניון כדי שיעזור עם הלאבה פאפס והמיניונים. עכשיו אני שוב עושה את אותו דבר כמו קודם, כי אני יודע שיש לו ברברים, אז כמו שראיתם שמתי את הלוג, כי זה לא היה לוג נחוס, היה לוג שכאילו מוכן בדיוק כשהוא שם את הברברים, אבל חשבתי לעצמי שהוא שם את הברברים, כי זה הדבר היחיד שכנראה היה לו. אז עכשיו אני כאן, הוא הצליח לשים את המגה מיניון, אבל אנחנו, אין לו מספיק אליקסר בשביל לעשות לי לייטנינג על האינפרנו ועל המגה מיניון, אז הוא שם ארוז, וככה זה הולך להיגמר בערך המשחק. כמו שאתם רואים, אין עוד הרבה זמן סוף משחק, הוא שם ברברים, אני מגן, וזהו, סוג של, הנה זהו, נשאר עוד כמה שניות, אני רק עכשיו צריך להגן, לתת לפרינצס שלי לעשות את השוט האחרונה, וזהו, נגמר המשחק, good game, well played, אני צוחק בסוף, כי זה פעם ראשונה שלי עכשיו ב-5,000 גביעים, ואני לא הולך לשחק כנראה עד סוף העונה, שהאיפוס יהיה מחר. אני לא יודע מתי אני אעלה את הסרטון הזה, אבל איפוס הוא מחר. אז כן, זה היה המשחק האחרון שלי, עלייה ל-5,000 גביעים. אז מקווה שאהבתם את הסרטון. אם אהבתם את הסרטון, כמובן שתיתנו בלייק. אם אתם עדיין לא רשומים לערוץ, תיתנו סאבסקרייב. אז נתראה בסרטון הבא, ויאללה ביי! I feel paralyzed.